נשים שין, נמצאים איתי היום שלומית רוזן, מאמנת לחיים בריאים, דוקטור איילת הררי, דיאטנית קלינית, ודוקטור ראובן ברק, רופא ומומחה לרפואה סינית. שלום לך. שלום. כאן בתוכנית אנחנו מדברים מדי פעם על רפואה סינית. היום אנחנו נתייחס לתורה מרתקת אחרת, האיורבדה ההודית. מה זה בעצם, שלומית? האיורבדה זו רפואה הודית. יש קצת בלבול בארץ, אני יודעת שהאיורבדה מתייחסת לאיזשהו סוג של מסאז' בדיוק, אז באתי היום לתקן, כי גם בחדר האיפור, דבר ראשון שאמרו לי, נכון, זה מסאז'. אז האיורבדה זה רפואה הודית, בתרגום מילולי זה ידע החיים. זה הרפואה הראשונה בעולם שהתעסקה באנטי-אייג'ינג. אנטי-אייג'ינג של כל המכלול. למשל יוגה ומדיטציות, זה כלים טיפולים של האיורבדה. וזה דברים אני מבינה שאת עוסקת גם הרבה מטפלת ומייעצת לאנשים בנושא של השמנה. נכון. מה ההבדל בגישה שלכם לעומת נגיד הגישה הקונבנציונלית, באבחון ובטיפול? קודם כל אנחנו לא סופרים קלוריות. אני לא סופר קלוריות. תודה לאל. חדשות מרעננות, לא סופרים קלוריות. דבר שני, כל הכוונה היא להרגיל את האדם, את המטופל, את הפציינט, לאורח חיים בריא, שכולל תזונה שמתאימה לו. האבחון דרך אגב נעשה לפי דופק. שזה דופק ברפואה סינית, נכון? כן, אני מתכוונת לדושות, זאת אומרת לדופק שמסמן לי את מצב האיברים בגוף, איפה יש פגיעות, איפה יש זרימה. מתייחסים להשמנה בעצם ככל מחלה אחרת. אוקיי. זה בא כתוצאה מחוסר איזון בגוף. ואז מה את מייעצת לאנשים? אני מתאימה תזונה שמתאימה באופן אישי לאותו אדם. כמובן שיש גם דברים כלליים ואני יכולה לתת... איזה דברים כלליים? למשל, להתחיל את הבוקר עם מיץ לימון וכוס מים בטמפרטורת החדר. אני שוחטת כל בוקר חצי לימון, מוסיפה קצת מים קושרים, זה חורך לי את הגרון, אבל זה אני מרגישה... זה פותח את דרכי המורה, זה חלק... פותח את הקנלים. כן, של מערכת העיכול. זה פשוט מכין את הגוף למה שתכניסי אליו הלאה. אז זה טוב מה שאני עושה. זה עושה מצוין, תוסיפה גם כפית שמן זית, אז בכלל גופת טוב. זהו, עכשיו הרס לי את הכיף. כן. דבר שני, לאכול ירקות, למשל יותר בכל בישול מעוטה, לא טרי. בירקות? שוברת פה איזה מיתוס, אני יודעת. אבל... למה? זה יותר זמין לגוף? יותר קל, יותר זמין, יותר קל לעיכול, יותר נכון לגוף לקבל את ה... מה זה מנפץ פה מיתוסים על הירקות הבריאים? קרותנואידים למשל. הם עדיין בריאים, הם עדיין בריאים. יש פה אחדות דעים על השפה. משלוש שיטות רפואיות. אוקיי. אז כנראה ש... אז לבשל, ירקות מבושלים עדיף לנו. מעודים, מקפצים, מבושלים, לא ישר מהמקרר. בכלל אנחנו נגד לא לאכול אוכל קר מהמקרר, גם אם מבושל קודם. אוקיי. הגוף מקבל את זה בצורה קשה ביותר. כל הרעיון הוא בעצם לתת לגוף את התזונה בצורה קלה לעיכול, נוחה לעיכול, נוחה לקבל. למה? כי אנחנו לא רוצים שהוא ישקיע אנרגיה ויתאמץ בתהליך העיכול? נכון, בדיוק. למה זה גורם? כשהגוף באמת מתאמץ ואוכל דברים של משפחות? אני דוגמה מענף הרכב, אוקיי? המכונית שלך, המנוע שלה מתאמץ. לא מבינה במכוניות. אני אוהבת את הדוגמה, כי אנשים מבינים את זה. אנשים גם יותר משקיעים לטעמי בתחזוק המכונית שלהם. אז מנוע מתאמץ יותר מדי, זה מנוע שמתקלקל יותר מהר ושלא יאריך שנים. אותו דבר קורה לאיברים שלהם. זה מתחבר לנו גם לנושא האנטי-אייג'ינג? האנטי-אייג'ינג לחלוטין, כי האנטי-אייג'ינג של האיברים זה אינסייד and outside. מה שנעשה בפנים זה מה שמוקרן החוצה. אני חיה ככה לאורך רוב חיי הבוגרים, לכן גם הלכתי ללמוד את הנושא הזה, כי זה מה שהגן אותי. זה משפיע גם על רמת האנרגיה שלנו לאורך היום? זה אנרגיה, זה כוח מחשבה, זה כוח מרכוז, זה כוח פיזי בכלל. אוקיי, אם היינו בענייני האוכל, אני רוצה רגע לחזור, יש מאכלים שכדאי להימנע מהם, להתנזר מהם? כן. קמח לבן, סוכר לבן, שמרים, טאבו לחלוטין, לא לגעת. אני רואה שאתה מבסוט. עכשיו זה כולל את העוגיות ואת העוגות שכל החיים נהניתם לדבר עליהם קודם. כן. גם יש בהן ביצים, אבל זה עדיין לא עושה אותן בריאות. אבל יש הרבה, אפשר להכין בבית עוגות בריאות, עוגיות בריאות, בלי הדברים האלה. לא לאכול אוכל מתועש. רע מאוד, לא אוכל משומר. כל שומני הטרנס. לא לאכול טונה מקופסה, זה מת, בבקשה, זה דג שמת לפני שנים ווואלה, כאילו. זה לא תפקיד. באמת. כן. הרבה דברים מהסוג הזה. אוקיי, אני רוצה רק לסיום, את ציינת את עניין המדיטציה כמשהו שמתחבר אצלכם לאנטי-אייג'ינג, כן. קודם כל זה מנוחה למוח. לתת למוח 10 דקות, תתחילו מדקה.
גם דקה של התרכזות נאמר בנשימה שנכנסת ובאוויר שנכנס ויוצא, או מדיטציה קבלית לפי התרכזות באותיות, אפילו דקה בהתחלה זה קשה. אבל 10 דקות ביום של מנוחה למוח, זה מדיטציה מנוחה, וגם מרגיע את שבויי הפנים, תורם לכם נגד קמטים. תנשמו. תנשמו. תנו למוח לנוח, תודה רבה. תאהבו ותהיו שמחים. תודה.